ממש ממש מקסים, יש לו שירים מאוד יפים ואני אוהבת לשמוע אותו. התחלתי להלחין ולכתוב שירים מגיל 12. תשמע שלומי, אני מעריך אותך הרבה, ואני באמת שומע אותך מדי יום. אין יום באיזשהו גל אני שומע אותך. איזה חמודים, יאללה. מאוד שמחתי להכיר את שלומי שבת, הזמר הגדול במיוחד במילות. אני באה 3 פעמים בשבוע לצ'יימס, ואני מאוד אוהבת את צ'יימס. צ'יימס בשבילי זה בית, וצ'יימס נותנת לי מענה לכל הצרכים שלי, וצ'יימס אני פוגשת אנשים, חברים, והנה גם ויקה חברה שלי, נכון ויקה? כן. לא בגלל הכוח, רק בגלל הרוח, הנושבת בגבי, רק בגלל הרוח, בתוכי, בלבי, בנשמתי. אמרו את זה קודם לפניי, זה משנה. אני ואתה נשנה את העולם. מאיפה הוא יופיע, מי שמגיע לכבודך? אולי אני אלייך אכנס ואגשים מצוותי, ויעבור העד ואז אלך עלייך. מאחר ואתם מאוד מאוד ריגשתם אותי, ואנחנו כאן לכבוד היום הולדת של אורלי, אני רוצה לשיר לך שיר, אקדיש לך אותו. לכל אחד יש את האחת שלו, שתסגור איתו מגע.